ערב טוב לכולם. אני מודה בשם כל הפעילים לכל אחד ואחת מכם אשר הגיעו לתמוך באחת ההפגנות החשובות שהיו כאן בשנים האחרונות. כל אחד מכם שותף להיסטוריה שאנו משכתבים ברגעים אלה. זו יריית הפתיחה למאבק ארוך ומתמשך, אשר בסופו של דבר יצלח והפיח תקווה אצל אנשים רבים, אשר לא זכו למשפט הוגן ואיבדו את החופש שלהם ואת משפחתם. ברצוני להתחיל את הערב בבקשה מהקהל הקהל שיתאסף כאן ולומר מספר מילים לזכרו של שמואל רדה, שלאחר פרק חיים של למעלה מתשע שנים, אשר היו מלאות בצער ובכאב, החזיר את נשמתו לבורא העולם שעות ספורות לאחר שהגשים את חלומו וחנך לביתו המנוחת העיר בית חדש, בית כנסת על שמה, מפי הרב דוד מנחם. בערב שבת פרשת בו נקרא אהובה שמואל רדה לישיבה של למעלה. יצא ביתו תאיר לקראתו כשלבושה בבקדי קלה ומלאכי השרת מקיפים אותה. השבת הייתה שבת קלה שלה. אמש בנו לבית והקימו את חופתה ושבת אחים יחד. נקשה תאיר הקטנה לאביה שמואל, נשקה ואמרה לו, אבא, זכית למה שלא זכה שמואל הנביא. שמואל הנביא תכנן את בניין המקדש ומסר תוכניותיו לדוד, ודוד מסרן לשלמה בנו, ואתה אבא תכננת וזכית לראות את מקדשי עומד על תילו. בית זה שבנית לשמי, נלך אליו מדי פעם כשנבקר בו, נראה את אמא שיאריכו ימיה. ראתה שעננה שעל פניו זו שנולדה אצלו מיום הירצחה מקשיחה עצמה מעט. שאלה לו, אבא, מה לך? אמר לה, כאן אני רואה את האמת. מי ייתן והייתי מסיר עננת הספק מעל הפרשה כרשה על נטילת חייך. ובכן אזרחים יקרים, אכן התכנסנו כאן לחתור לסוף הפרשה אשר טלטלה מדינה שלמה ועדיין ממשיכה לעורר הדים, שאלות וספקות לגבי זהותו האמיתית של הרוצח של תאיר רדה. שמואל היקר, במעמד זה אני מבטיחה לך כי את הצדק אנחנו נעשה עם ביתך הקטנה. את האמת אנחנו נוציא לאור, ולא רק בשבילך, אלא גם בשביל כל אזרחי ישראל ובשביל מקום טוב והגון יותר עבור דורות הבאים. על פי ספרו של פרופסור סנג'רו, היקף התופעה של הרשעת חפים מפשע עומד על כ5% מכלל ההרשעות. המשמעות היא כי בישראל בכל רגע נתון יושבים בממוצע בבתי הכלא כ-20 אסירים, שמתוכם כ-1,000 אסירים שהורשעו לשווא. אלו הם 1,000 אנשים שחייהם נהרסו בשעה ש-1,000 פושעים ורוצחים אמיתיים ממשיכים להסתובב בחברה בינינו ולסכן את כולנו. לא בכדי קובע המחבר שאין עוול שגורם את המדינה לאזרח הגדול יותר מהרשעתו של האדם חף מפשע. מקרה רומן זדורוב הוא אחד מהם. אדם אשר הורשע ברצח ילדה קטנה, ללא ראיה, עדות או ממצא כזה או אחר הקושר אותו לזירה או לנרצחת עצמה. כל מי שהעמיק בתיק זה נתקל בשאלות יותר מאשר תשובות, תהיות וספקות מאשר דברים ברורים. אין חולק כי אין מערכת משפט אשר חפה מטעויות, וכי השופטים מעצם היותם בני אדם עלולים לטעות מדי פעם ופעם. איננו מעוניינים בקדושת המערכת או ביוקרת המערכת. אנו מעוניינים ואף דורשים מערכת אנושית אשר טועה ויודעת לתקן את טעויותיה. מדובר כאן בחיים שלמים של אנשים חפים מפשע אשר נשלחים מאחורי סורג ובריח על לא עוול בכפם, ורומן זדורוב הוא אחד מהם. עזרו לנו להנחיל דרך של אמת וצדק ולתקן תהליך שהפך להיות שיטה. אתמול היה עמוס ברנס ז"ל, היום רומן זדורוב, ומחר זה יכול להיות כל אחד ואחד מכם. העם דורש צדק לזדורוב.